שבעה ימים, כתבה ריקי זקן. אני מאוד אוהב את יום ראשון, כי אחרי יום ראשון מגיע יום שני. ואני מאוד אוהב את יום שני, כי אחרי יום שני מגיע יום שלישי. אני מאוד אוהב את יום שלישי, כי אחרי יום שלישי מגיע יום רביעי. ואני מאוד אוהב את יום רביעי, כי אחרי יום רביעי מגיע יום חמישי. ואת יום חמישי אני אוהב במיוחד, כי אחרי יום חמישי מגיע יום שישי, יום קבלת השבת. אני מאוד אוהב את יום שבת, כי אחרי יום שבת מגיע יום ראשון, מתחיל שבוע חדש.